לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. עוד שבוע וחצי חג הפסח כאן, איזה כיף. וכמו בכל שנה אנחנו מארחים בפסח כאן אצלנו בבית. וכמובן שכולם מצפים לעוגות מטורפות. הפעם החלטתי להפתיע את המשפחה שלי בעוגה מטורפת. עוגת קוקילידה ענקית, שמורכבת משני מתכונים. גם עוגיות מהממות וגם מוס מושלם. את העוגה הזאת אפשר להכין גם בפרדה לערב החג. אני רושמת לכם את כל המתכון המלא בתיבת המידע. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערה נשרה 8 גרם ג'לטין עם 40 מיל מים ונניח בצד ל-10 דקות. נצפה תחתית של רינג בניילון נצמד, נניח שקף ונדביק בקצה. אפשר להשתמש גם בתבנית קפיצית. נכין את המוס. בקערה נמיס 200 גרם שוקולד מריר עם 250 מיל שמנת מתוקה כדקה וחצי במיקרו. נוסיף צ'ייסר אספרסו, אפשר גם שתי כפיות קפה נמס, ונערבב לאיחוד. נמיס את הג'לטין 10 שניות במיקרו, נוסיף לשוקולד ונערבב היטב. בקערת המיקסר נקציב 500 מיל שמנת מתוקה ו3 כפות אבקת סוכר למרקם יוגורט. נוסיף קצת מהקצפת לשוקולד ונערבב. נוסיף את כל השוקולד ליתרת הקצפת ונערבב בתנועות קיפול עד לאיחוד. נעביר את התערובת לתבנית ונכניס למקפיא לפחות ל-4 שעות. לעוגיות נמיס 200 גרם שוקולד מריר עם 80 גרם חמאה. נערבב לאיחוד ונניח בצד. בקערה אחרת נערבב שתי ביצים עם כוס סוכר חום ונערבב בערך דקה עד שנהיה לנו מעט קצף. נוסיף בהדרגה את תערובת השוקולד לתערובת הביצים. בשלב הזה נוסיף כף קקאו ושתי כוסות קורן פלור, נערבב לאיחוד. נוסיף כוס שקדים תכונים ונערבב לאיחוד. אם אתם ממש אוהבים שחיתות, אפשר להוסיף כוס שוקו צ'יפס. נכניס את התערובת למקפיא להתקשות בערך לחצי שעה. לאחר חצי שעה נניח את התערובת בין שני ניירות אפייה ונרדד. נסיר את נייר האפייה ונקרוץ עם רינג. נכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-20 דקות. נחלץ את המוס ונסיר את השקף. לאחר שהעוגיות התקררו, נזגג בשוקולד לבן. נעבור להרכבה, נניח עוגיה ומעליה את המוס. נסגור בעוגיה נוספת, וטאדאם! איזה שחיתות! וואי וואי וואי! וואי וואי וואי. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, והפעם תרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן שבוע הבא. מתכון כשר לפסח קינוח או מתכון כשר לפסח מלוח. ונעבור למבחן הטעימה, ייי!